פרה עליך. וואי, מרחוק, בבי. איפה הכדור? וואו, כדור איפה נכנס? תיזהר, מאמי, עם הראש. כל הכבוד, ילד אחד. חרוץ, עכשיו תזרוק? כל הכבוד. עכשיו תזרוק מרחוק, בבי. תכוון יפה. תכוון יפה, בבי. לא, אסור מרחוק, מפה, מפה. זהו, זהו. כל הכבוד. לא ראיתי, לא צילמתי. עכשיו תזרוק ואני אצלם. וואי, בדיוק, סבא עשה. עכשיו אני. כן, נו, יאללה, תזרוק. כל הכבוד, כל הכבוד. עוד הפעם, בבי, עוד הפעם. תראה, איזה יופי, כן, בואי, תראי. וואי, לא נכנס. בוא עכשיו עוד הפעם. וואי, גם של סבא לא נכנס. עכשיו רן. כל הכבוד לרן, כל הכפיים, כפיים לרן. זה עושה חמה, זרקתי את הכדור בתוך השער. מכל הכבוד, פעמיים הוא ניצח. חן, בואי תראי איך הוא ניצח. אך, נשמה, ילד גדול כזה.